ערב טוב. בשעה האחרונה קיימנו הערכת מצב בראשות הרמטכ"ל אודות מוכנות מערכי ההתקפה וההגנה. צה"ל נמצא במוכנות שיא בכל הגזרות. אנחנו עדיין בודקים את תוצאות התקיפה של המפקדה המרכזית של חיזבאללה שמוקמה מתח... מעל לבניינים אזרחיים בלב שכונת הדחיה בתוך מרחב תת-קרקעי. אנחנו נעדכן ברגע שנדע. אנחנו יודעים שהתקיפה שלנו הייתה מאוד מדויקת. בשעה האחרונה בוצע ירי לעבר יישובי הצפון. אני רוצה לציין את תושבי הצפון הנוהגים מזה זמן רב באחריות ופועלים על פי ההנחיות. אנחנו מקיימים הערכת מצב מתמשכת בעורף ובשלב זה אין שינוי בהנחיות פיקוד העורף. לצד זאת, יש להישאר דרוכים וקשובים ולפעול בדיוק על פי ההנחיות. אנחנו נעדכן על כל שינוי באופן מיידי ואני אהיה כאן לעדכן אתכם ברגע שיש שינוי. בשעות הקרובות אנחנו עתידים לתקוף יכולות אסטרטגיות שחיזבאללה אתמין בתשתית תת-קרקעית מתחת לשלושה בניינים בלב הדחיה שבביירות. במשך שנים חיזבאללה בנה ופיתח מערך טילי חוף ים שמקורם באיראן. חיזבאללה איים ומימש בעבר פגיעה בנתיבי השיט העולמי באגן המזרחי של הים התיכון. במהלך מלחמת לבנון השנייה בשנת 2006 חיזבאללה שיגר טילי חוף ים שפגעו בספינה הכי חנית והרגו ארבעה לוחמים. באותו המקרה, טיל נוסף פגע באוניית סוחר מצרית בשם MV מונלייט והטביע אותה. חסן נסראללה עצמו איים על מתקנים אסטרטגיים חיוניים של מדינת ישראל בים ובסמוך ליבשה. בימים האחרונים חשפנו את מה שחיזבאללה מחביא בבתים ובכפרים, בדרום לבנון ובפקה. וכעת נחשוף כיצד הוא מטמין נשק אסטרטגי מתחת לבניינים אזרחיים בלב אדחיה. בלב אדחיה בביירות, חיזבאללה יחסן אמצעי לחימה אסטרטגי מתחת לבניינים אזרחיים, כך שהבניינים ישמשו כמגן. כאן ניתן לראות את אחד הבניינים בלב אדחיה. זו אילוסטרציה המדמה הכניסה אליו וירידה לקומת החניון שם נמצא מתקן לאחסון אמצעי לחימה. זו אילוסטרציה, אך כך זה נראה. חיזבאללה איחסן במבנים האלו אמצעי לחימה אסטרטגיים מתחת לאוכלוסייה אזרחית. תצורת איחסון הטילים במבנים האלה מאפשרת לשגר אותם ביציאה מהבניין תוך זמן קצר מאוד. זה איום ממשי ומיידי על נתיבי השיט העולמי ומתקנים אסטרטגיים חיוניים של מדינת ישראל. בשעה האחרונה פנינו לתושבי שלושת הבניינים בדחיה. תושבי הבניינים האלו נמצאים מעל לנכסים אסטרטגיים של חיזבאללה ועליהם להתרחק מהם מיד להתרחק מהם מיד למען ביטחונם ושלומם בבניין קומפלקס אל סלאם בשכונת חדד בבניין מוניר שדיד בשכונת אל-אלקי בבניין שיט בשכונת אל-חדד על יושבי הבניין להתרחק ממנו כמה שיותר מהר טרם התקיפה. בעוד זמן קצר אנחנו נתקוף את אמצעי הלחימה שמתחת לבניינים. עוצמת הפיצוץ בעקבות הטילים הנמצאים מתחת לבניין עלולה לגרום לפגיעה במבנים ואף להביא לקריסתם. אנחנו לא נאפשר העברת אמצעי לחימה לארגון הטרור חיזבאללה בשום דרך. אנחנו יודעים על העברות נשק איראני לחיזבאללה ומסכלים אותן. מטוסי חיל האוויר מפטרלים כעת באזור נמל התעופה של ביירות. עד כה מדינת לבנון, בניגוד לסוריה, נהגה לאורך השנים באחריות ולא אפשרה העברת אמצעי לחימה דרך נמל התעופה האזרחי. אנחנו מודיעים מראש: לא נאפשר לטיסות עוינות עם אמצעי לחימה לנחות בנמל התעופה האזרחי בביירות. זהו נמל תעופה אזרחי לשימוש אזרחי וחייבים לשמור אותו ככזה. שאלות. שאלת חדשות 13: האם ישראל עדכנה את ארצות הברית לפני הפצצת המפקדה של חיזבאללה? נשיא ארצות הברית אמר שלא. אנחנו בקשר רצוף עם ארצות הברית בנושא ובסוגיות הקשורות לנשיא ארצות הברית. נכון לפנות לדרג המדיני, אני דובר צה"ל. שאלת ynet: האם ישראל נערכת לאפשרות של תגובה איראנית דומה ואף גדולה מזו שהייתה באפריל? אנחנו ערוכים בהגנה ובהתקפה אנחנו ערוכים, אוחזים בתמונת המודיעין, מסתכלים, מכינים את כל המערכים שלנו וכך נמשיך לעשות. שאלת כאן 11: האם צה"ל נערך לתקיפה נרחבת באיראן במקרה שיגיבו על החיסול? יש לנו תוכניות לכל מה שנדרש, אנחנו נמצאים חזק בהתקפה ובהגנה וכך נמשיך להיות. התפקיד שלנו זה להגן על אזרחי מדינת ישראל. שאלת i24: האם היו עם נסראללה בכירים נוספים? אני כרגע בסוגיית התקיפה לא מתייחס. כשאנחנו נסכם את התקיפה אני אעדכן את הציבור. אני יכול לומר התקיפה הייתה מדויקת, כשאנחנו נסכם את התקיפה נעדכן את הציבור. שאלת מעריב: האם צה"ל נערך לשלב נוסף במלחמה בלבנון והאם נדרש לכך גיוס מילואים נרחב לטובת פיקוד הצפון בנוסף לגיוס שתי החטיבות השבוע? לצה"ל יש תוכניות בהקשר לצפון, בהקשר למשימה שקיבלנו ויש לנו משימה אחת השבת תושבי הצפון בביטחון לבתיהם ואנחנו נעשה למשימה הזו לצורך המשימה הזו כל מה שנדרש. אני אחזור ואעדכן אתכם גם במהלך הלילה וגם מחר מתי שנדרש בכל התפתחות לילה טוב ושבת שלום